ואיתנו איילה חסון, האישה והאגדה, הם מגישת שישי, עיתונאית חדשות ערוץ 13. מה שלומך איילה? שלום לכם דני ויעקב, בסדר גמור, תודה. איילה, אנחנו טובעים בים החשיפות שלך, לא רוצה לבלבל את הציבור, תני לנו איזה, מה שנקרא מרכוז, ממש סירופ מרוכז של מה שקרה עד הבוקר ומהבוקר בבית המשפט, בשפה של איילה חסון, שבוא נגיד החשיפה אולי המהדהדת הגדולה של התקופה האחרונה. טוב, אתמול כבר אנחנו כולנו כמעט נחשפנו לתגובה של לשכת ראש הממשלה לפרסום של ממוצ"ש על ההוצאות, על 50,000 ההוצאות. שבעצם אישרו את כל מה שנתתם, כל מה שפרסמת. אכן כן, אכן כן, הם אישרו את כל הפרסום, את כל ההוצאות, את כל הטייקאווי, את כל המזון, את כל אותם 50,000 שקלים. הם עשו איזושהי טבלה, לא נתמקד בה עכשיו, שלוקחת ביחד את בלפור וקיסריה כיחידה אחת, ומשווה את זה רק לרעננה. שבעצם, ההשוואה היא כבר, אז תשפו את בלפור לרעננה. את האמת, איילה, זה פחות מעניין. יותר מעניין החשיפה שלך. החשיפה העניינית, אותי לא מעניין מה היה קודם, גם לא מה יהיה אחר כך. אותי מעניין, יש לנו כאן ראש ממשלה, שעל פי הפרסומים שלך, שהוא מאשר אותם, נהנתן ברמות על, ממשלת ריפוי שבאה לשנות, יצרה פה בעצם סוג של שחיתות שלטונית שלא היינו עדים לה, 145 מיליון השקלים למוקטה הזאת ברעננה, ועד ההוצאות. אני לא רוצה לתייג את המילים האלה, נהנתן או לא נהנתן, אני מביאה את העובדות, כל אחד ייקח את זה למקום שהוא רוצה. היה כאן בזבוז אדיר של כספי ציבור חד משמעי. היום בבית המשפט העליון זה היה דיון קצת מוזר, כי בעצם הדיון הזה הוא עתירה של השכנים נגד ההפגנות. יש שכנים שגרים ממש ליד בנט, יש שגרים שגרים כמה מאות מטרים מבנט, הם סובלים מההפגנות כי אסור להפגין ליד הבית שלו. עכשיו, כשהעתירה הזו נדונה בבג"ץ בזמנו, הבית היה מוגדר כבית פרטי. ולא כבית רשמי, ומכאן נגזר מצווה שלם של הפגנות. באותה עת כבר, מדינת ישראל יודעת שזה בית רשמי, ולא מעדכנת לא את בג"ץ, ולא אף, זאת אומרת, עם ההתגלגלות של הדברים. למעשה זה פורסם באיזשהו סך דעת כמעט, אפשר להגיד, של בנט באחד מהרעיונות. לא. בכל הצניעות, העובדה שזה מדובר במעון רשמי, פורסמה על ידי. לא, זה נכון, אני אומר שהם הודו בזה אחר כך, בנט אמר את זה באיזשהו מקום, נכון. הם הודו בזה מיד בתגובה שביקשתי מן בפעם הראשונה. כן. ושאלתי אותם, אז מי אישר את המעון הרשמי? הם אמרו מנדלבליט, בתגובה רשמית של לשכת ראש הממשלה. אז ככה, בדיון היום השופטים שואלים, האם יש מסמך כתוב של מנדלבליט? או של היועץ המשפטי לממשלה שמאשר את זה שזה בית רשמי. לא, מתברר שאין. תקשיבו. רק רגע. אתם אומרים, אנחנו שמענו את נדמה לי את דוברי ראש הממשלה אומרים שהיועץ המשפטי מנדלבליט אישר. את אומרת היום בבית המשפט, נאמר, מנדלבליט אין אישור בכתב. אין אישור כתוב. זה מזכיר לנו משהו. זה שהוא אמר לו בעל פה. בוא לא ניקח את זה. רק רגע, יכול להיות, מה זה, רק שנייה אחת, לא, איילה, יכול להיות שזה נאמר בעל פה, גם זה יכול להיות? לא, יכול להיות שזה נאמר בעל פה, אבל יש לזה איזשהו ערב. תראו, זה אירוע גרנדיוזי, לקחת בית פרטי ולהחליט שהוא נהיה מעון רשמי. ולשנות לו עיר, מירושלים לתל אביב, בלי ועדת כספים, בלי כנסת, משהו פה. יש פה ייצוק לעיים שהוא מאוד מאוד בעייתי. לדאבוני, בגלל שזה נקלע לקטטות פוליטיות, אני לא רואה איך זה ייבדק ומה זה ייבדק, למרות שמבקר המדינה החליט לבדוק את העניין הזה. זה דבר אחד. עכשיו שוב, הבג"ץ הזה עוסק במתווה ההפגנות. הוא לא עוסק בפתירת הפלונטר של המעון הרשמי וההוצאות. אבל השופט אלרון מטיח בנציגה של הבג"צים, מחלקת הבג"צים. הוא מטיח בדברים קשים, מה זה שגגה? מה זה שגגה, הוא אומר לה, מה זה הדבר הזה? ללכת עם ולהרגיש בלי זה כל הסיפור הזה. גם בדיון עלה שזה מעון רשמי לצורך הוצאות,
זה מעון פרטי לצורך הפגנות. אבל אז מגיעה עוד נקודה, שהיא בעצם הנקודות האלה הן לא הנקודות של העתירה עצמה, אבל הן עולות תוך כדי דיון, והן נקודות שהן פשוט פצצה. אומר השופט גרוסקוף, עופר גרוסקוף, שואל את הנציגה, עורכת הדין פרימן, הוא שואל אותה לגבי היתרים, בשם עורך דין איזו, הוא שואל אותה על היתרים. האם הבנייה הזאת יש היתרים? לכל הבנייה הזאת, זה עבר את הוועדות הרלוונטיות, זה נקרא ועדות ותמ"ב. אתם יושבים היטב על הכיסא? כולנו חזק, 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 כן, מחזיקים יפה, חזק. אין היתרים. לכלום. מותר לי להגיד משהו בגלל שאני נושא בכיסי, אני נושא בכיסי תעודת עורך דין, זו עבירה פלילית. הם צעקו את זה בדיון. אז אני צעקו את זה בדיון? עורכי הדין של כמה עורכי דין, גם נזרי וגם אחרים צעקו. מדובר בעבירה פלילית. דרך אגב, זו עבירה פלילית שאתה לא יכול להתחמק מנה, כי אם זה המעון שלך, אתה לא יכול להתחמק מנה, אתה נושא באחריות, אתה לא יכול להעביר את זה לאף אחד אחר. אלרון, אומרת עורכת הדין פרימן, אנחנו מטפלים בזה בימים אלה. מה הכוונה בימים אלה? להשלים את ההליך של היתרים. אבל זה כבר נבנה. השופט אלרון שואל אותה, זה לא אמור להיות ההפך, וגם השופט גרוסקוף אומר את זה, זה משום מה לא בפרוטוקול, אבל הוא אמר את זה בדיון, הוא אומר, זה כאילו, אם בנו כבר מה יערסו, רגע, למה זה לא בפרוטוקול? איך יכול להיות שמשפט כזה? אולי. לא צריך כל דבר קונספירציה. לא כל מילה מכניסים, אבל... לא, זה מהותי, מה זה? זה עבירה פלילית. סליחה שנייה אחת, בפרוטוקול... זה קלדן או הקלדנית, לא שמו את זה, יעקב, לא... זה הוקלט? אינני יודעת, אבל זה היה מיד, הפרוטוקול יצא מיד, אף אחד לא עשה בו שום מניפולציה. אז איילה, את מספרת לנו רגע אחד כדי לעשות מאזן רגעי, שני דברים מהותיים. אחד, אין אישור של היועץ המשפטי לממשלה... בכתב. בכתב. בכתב, בכתב. אין אחד שזה דבר לכשעצמו חמור. אני דרך אגב אומר שליועץ המשפטי בכלל אין סמכות להתיר, אין לשום ייעוץ משפטי להיות במקום הכנסת. והסיפור השני, שכל עבודות הבנייה נעשו ללא היתר, בוא נגיד, נזרק באולם ואני מסכים, זו עבירה פלילית. שני סיפורים שלבד. חכה, עוד לא. עוד לא? וואו. עוד לא גמרנו, עוד דברים. אוקיי. גם השופט סולברג, ראש ההרכב, וגם השופט אלרון, שואלים שאלות נוקבות את נציגת המדינה, ואומרים שזה אבסורד שבלפור עוד לא שופט, שזה נראה משהו לא, לא, לא טבעי. מה קרה פה? למה זה מתמסמס? דברים מעניינים. אין הסבר מניח את הדעת. הם טוענים שזה ועד עובדי משרד הביטחון שמעכב את ה... אני לא מאמינה איך ששקר הזה תפס. כן, כן, אז אני קיבלתי, אני במקרה היום עסקתי בעניין וקיבלתי משם איזושהי תגובה שבעצם מוציאה אותה מהמשוואה, להגדיר את זה בעדינות. אז למה אפשר לעבוד ב... רגע, בוא נגיד, השקר הזה כבר פשוט, זה מדהים. כן. זה מדהים כמה קל לפרסם שקרים וכמה קשה להחדיר את האמת. בלפור לא שופט את שום הסבר. העיצומים התחילו רק בינואר. בלפור לפני זה היה רק 7 חודשים. יכלו לשפט אותו 7 פעמים. הכל היה מוכן, הכל היה סגור, הכל היה רק צריך להחליט שמשפטים אותו. אבל כמו שכותבת עורכת הדין פרגו ברנע, ב-30 בינואר, בחוות הדעת שלה שבצורפת, ב-30 ביוני, בתחילת הדרך, כשרק בנט נכנס לתפקיד שלו, היא כותבת, כמעט חודש וחצי שאחרי שהוא נכנס לתפקיד, היא כותבת חוות דעת, יוני, 30 ביוני, שבועיים אחרי שהוא נכנס לתפקיד, סליחה, היא כותבת שאחד, השיפוצים יתחילו מיד כשראש הממשלה נתניהו יצא, כשנתניהו יצא, הוא יצא ב-10 ביולי, לפי שיקול דעתו של בנט, ועוד היא כותבת באותה חוות דעת, שבנט לא רוצה לעבור לבלפור. זה הכל פשוט, הכל קצת. השלושה סיפורים בדיון פשוט, בדיון על הפגנות מול מעונו של בנט ברעננה, שלושה סיפורים היום, מנדלבליט בלי אישור, נושא בנייה ללא רישיון, ובעצם את ההודעה הזו על מה שנקרא שברנע פרגו מספר את סיפור על מתי יתחילו השיפוצים, ושביטה, לא שביטה. ושלא לדבר על זה שאלרון אף עליה עם הנושא של השגגה. מה זה השגגה הזו? זה דבר מהותי. כן. תראה, האמת היא שהיא מסכנה הנציגה. היא נשלחה מטעם גדולים לעמוד בסיטואציה בלתי אפשרית. ברור שיש פה
זה ישראבלוף מהונדס מהסרטים. יש פה גם מעון רשמי לצורך הוצאות, וגם מעון לא רשמי לצורך הפגנות. נבקש כמובן... גם הסתרה גדולה לגמרי. מהמדינה. נבקש כמובן אנחנו את תגובת לשכת ראש הממשלה על לעניין מה? הזה. על כל העניינים, בעצם על כל התוצאות. נגיד שמבקר המדינה הורה כבר לבחון את ההתנהלות שבין בפרשת המעון. איילה, את לא חייבת לענות, אני לא מאמין למבקר המדינה, ואני אגיד לך, למרות שאני נמצא איתו בידידות, כן. אנגלמן חייב את כיסאו לנפתלי בנט, ובעיקר לטל גנצבי, ראש המטה שלו, מתן סידי היה הדובר שלו. תזכור מה אני אומר פה. אין בעיה, נבחן את זה. אני כופר באנגלמן, ביכולת הבדיקה שלו, והנה אני אומר את זה פה, ואני בדידות מולו, אמרתי לי את זה מולו. שזה ייקח זמן. השאלה אם... אנגלמן חייב את כיסאו למתן סיד, לטל גנצבי ולנפתלי בנט, וזה סיפור יותר גדול מאשר אנחנו מכירים, צריך גם אותו לבדוק. השאלה אם גורם אחר לא יחקור, אבל אלה אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרת מכיוון אחר. מי יחקור? הכיוון התקשורתי. איילה חסון. די, כבר חפרנו. לא, אני רוצה לשמוע את זה אפלאוד, כי זה סיפור. חוקר התקשורת, דני זקן, את לוקחת לו את הסיפור. אני מתעסק עם זה, וזה משגע לי את הצורה. אני אגיד לך למה, כי איילה חסון, עיתונאית חדשות 13, שבעברה היו פה ושם כמה סיפורים קטנים שהיא פרסמה, את נמצאת אי אלו שנים בעסק, וזוכה לביקורת חריפה, להחשות, פוליטיזציה, אני לא יודע מה. אני רוצה לשמוע את התובנות שלך בעניין הזה אחרי... תראה, קודם כל, אני אומרת את זה חלילה, בלי טיפת נימת בחיינות, שלא השתמע מזה בשום פנים ואופן. איילה חסון לא קורבן של אף אחד. ברוך השם, ברוך השם, יש לי בעברי סיפורים מלאי עוצמה, ותמיד שאני מטפלת בסיפור, אני הולכת איתו עד הסוף, בין אם זה סיפור אנושי, בין אם זה אונס של נערה מיבנה, בין אם זה סיפור על ראש הממשלה, בין אם סיפור על שרים, ככה אני בנויה... אני משקיעה את הנשמה ואת השכל ואת הכל בסיפור שאני מאמינה בו והולכת איתו. ויש מאחורינו מאבקים לא פשוטים, מול אישים חזקים ולא פשוטים. אבל בתקופה האחרונה, לצערי הרב, נהיה מין מזג אוויר כזה שמזכיר מקומות מאוד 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 לא טובים של רדיפה. כמו שרודפים אדם, כמו שרודפים אנשים, מנסים לעשות ממש לקעקע אמינות, להגחיך, למשהו לא נורמלי. אנשים חלשים כבר היו קורסים בדרך. בואי ספרי לי על זה, למרות שאני לא מנסה לגנוב לך. למרות שאני לא מנסה לגנוב לך, מה? כן, יעקב, אתה בסיטואציה אחרת ממני, אתה כתב פרשן עם דעות, עיתונאי מגיש עם דעות של דעות. אני מפרסמת תחקירים כל השנים. אני לא עושה פה תחרות עם אף אחד. אנחנו התקופה הזו היא תקופה אפלה לתקשורת הישראלית. המסע, נגיד, היום קראתי את המאמר של נחום ברנע, התביישתי שבכלל במשך שנים התייחסתי אליו, כמובן את האחרים בעיתונות האחרת, אני אפילו לא מנסה להבין פה או להסביר פה, אבל כשאלה חסון, בוא נגיד, מי חברון בראון ועבור בניזרי ועוד ועוד ועוד, מספרת, והפתאום הקטטה הזו על ראשך, זה סמל לתקופה. אני צר לי שזה הסיפורים שאני מפרסמת ומתפררים כנכונים, גורמים לצער עצום אצל אנשים שיש להם, או שאו משתייכים לאיזושהי עיקת, או שיש להם איזו אג'נדה פוליטית, או אינני יודעת מה. כן. אני לא רוצה לשקוע בזה יותר מדי, כי זה מסיט את התשומת לב, ואת המיקוד מהדברים, ואני בן אדם שמאוד אוהב להתמקד ולהתעסק בדברים. אז תתפלאו, הרבה אני לא קוראת, ואני לא קוראת כל אחד, ולא כל מחמאה שכותבים אליי, אני רק בואי נתקדם, בואי נסכם לנו את הרעיון, כי זמננו תם, אנחנו ניקח את הסיפורים האלה, שוב פעם, למרות שמנדלבליט עזב, החזירו אותו היום לקדמת הבמה, הוא יצטרך לתת את זה גם הסברים, גם אנשי הרשויות. לא יודעת, הייתי אומרת שלשכת ראש הממשלה צריכה לתת פה מענה. כן, קודם. אני לא חושבת שהיא משתמשת לשמוע. אני למדתי שאם מישהו מזכירים את שמו, אם מישהו מזכירים את שמו, גם הוא צריך לתת תגובה. ככה למדתי בחיים שלי. לא תקבל. לא תקבל, אז אנחנו נקבל. תודה רבה. איילה חסון, עיתונאית, בעין הידיעה, חדשות ערוץ 13. תודה רבה. תודה רבה לכם. כל טוב. להתראות. מיד.